ההשקעה בידע היא ההשקעה עם התשואה הגבוהה ביותר. כלכלה. היא משפיעה על החיים של כולנו, ורובנו די חוששים ממנה, אבל אם נפרק אותה לגורמים, נגלה שמדובר בסך הכל במכונה פשוטה למדי, בה מעורבים מספר שחקנים מרכזיים. ברוכים הבאים לפרק מבוא לכלכלה. למה חשוב להבין קצת בכלכלה? לתהליכים כלכליים רחבים, יש השפעה ישירה על החיים של כל אחד מאיתנו. היכרות טובה עם התהליכים האלה תאפשר לכם לראות את התמונה הגדולה. להבין מה צפוי לקרות במשק, וכיצד תהליכים שונים עשויים להשפיע על מצבכם הכלכלי והתעסוקתי. בנוסף, תדעו כיצד להשקיע את ההון שלכם בצורה מושכלת ונבונה יותר, תוך התחשבות במצב הכלכלי המקומי והעולמי. מרגישים שכלכלה זה גדול עליכם? אל תדאגו, פישטתי עבורכם את הדברים. ראשית, בואו נכיר את השחקנים שמשפיעים על הכלכלה. הממשלה, הבנק המרכזי, הבנקים המסחריים, המגזר העסקי ומשקי הבית. נתחיל בשחקן הראשון, הממשלה. הכנסות הממשלה מגיעות מגביית מיסים, ובכך היא שולטת בגובה ההכנסות של העסקים ומשקי הבית. הוצאות הממשלה גבוהות, מכיוון שהיא המעסיק הכי גדול במשק, וספקית של שירותים שונים לאזרחים. חינוך, בריאות, ביטחון ועוד. כאשר ההוצאות גדולות מההכנסות, יש לנו תזרים שלילי, ונוצר גירעון. וכשזה קורה, הממשלה נאלצת ללוות כסף. איך היא לובה כסף? היא עושה זאת באמצעות הנפקת אגרות חוב לציבור המשקיעים בארץ ובעולם. איגרת חוב היא הלוואה אשר נסחרת בבורסה. בהמשך, על מנת לכסות את החוב שנוצר, הממשלה תיאלץ להקטין הוצאות או להגדיל הכנסות, בין היתר על ידי העלאת מיסים. השחקן השני הוא הבנק המרכזי, גוף עצמאי שהוא הסמכות הכלכלית העליונה במדינה, ומטרתו לדאוג ליציבות הכלכלית במשק ולשמור על איזונים בין מרכיבי הכלכלה. בנק מרכזי, שבמדינתנו נקרא בנק ישראל, עושה 3 דברים עיקריים. הוא שולט בגובה הריבית, שולט בכמות הכסף והאשראי, באמצעות הדפסת כסף או הוצאתו מהמשק, ובנוסף הוא מפקח על פעילות הבנקים המסחריים. השחקן השלישי הם הבנקים המסחריים. תפקיד הבנקים המסחריים הוא לספק לעסקים ולמשקי בית שירותים פיננסיים שונים, ובעיקר שירותי מימון והלוואות. לדוגמה, משכנתאות, הלוואות למטרות צריכה או לכל מטרה אחרת. בנוסף, הבנקים נותנים פתרונות גם בניהול כספים, ביצוע תשלומים, ניהול השקעות, רכישת מטבע חוץ ועוד. השחקן הרביעי הוא המגזר העסקי. העסקים הם עמוד השדרה של המשק ומנוע הצמיחה המרכזי עבור. הם צורכים אשראי, מושג חשוב שמיד נעסוק בו, שמשמש אותם להרחבת הפעילות העסקית ולגיוס עובדים נוספים. הם משלמים מיסים, ובנוסף העסקים משלמים לעובדים משכורות שמשמשות מקור הכנסה מרכזי לשחקן האחרון והחביב. אנחנו, משקי הבית. משקי הבית, שהם השחקן החמישי, עובדים, משלמים מיסים למדינה, חוסכים ומשקיעים, עושים שופינג, לוקחים הלוואות, קונים ומוכרים נכסים, ומשפיעים מאוד יחד עם המגזר העסקי על אחת מאבני היסוד של הכלכלה, שבלעדיה היא לא יכולה להתקיים. העסקאות. כשאתם עושים עסקה וקונים משהו, אתם מחליפים כסף או אשראי בסחורות, שירותים או נכסים פיננסיים.
סך כל העסקאות בכל תחומי החיים, סחורות, כלי רכב, שירותים, ניירות ערך, בגדים, נדל"ן ועוד, הוא הסכום הכולל של ההוצאות במשק. ובעסקאות האלה מעורבים השחקנים, משקי הבית, העסקים, הבנקים והממשלה. חוץ מעסקאות, הכלכלה זקוקה למרכיב חיוני נוסף כדי לצמוח ולשגשג, ולמרכיב הזה קוראים אשראי, או בשמו המוכר יותר, הלוואות. כלומר, שימוש בכסף של גורם אחר לפרק זמן מוגבל. דוגמה לאשראי לטווח זמן קצר מאוד היא כרטיס האשראי שלכם, שבאמצעותו אתם מבצעים קניות באופן שוטף. אבל החיוב עבורן מתבצע רק בתחילת חודש הבא, או בפריסה לתשלומים. אשראי הוא החלק הכי חשוב והכי הפכפך בכלכלה, והוא מורכב ממלווים ולווים, שבעזרת האשראי מגשימים את המטרות שלהם. המלווים רוצים להפוך את הכסף שלהם ליותר כסף, והלווים רוצים לקנות משהו, כמו למשל בית, מכונית או עסק. אבל אין להם את כל הסכום הדרוש. המפגש ביניהם יוצר עסקת אשראי. עסקת אשראי היא עסקה בה המוצר הוא כסף. בעסקה כזו, הלווים מבטיחים להחזיר למלווים את כספם הנקרא קרן, בתוספת סכום נוסף הנקרא ריבית, שהיא הרווח של המלווים. כאשר לווה ומלווה מסכימים על פרטי העסקה, והלווה יכול להוכיח למלווה שיש לו יכולת החזר וביטחונות, העסקה נחתמת. ברגע זה, האשראי הופך לחוב, המהווה נכס עבור המלווה והתחייבות עבור הלווה. בתום תקופת החזר החוב, כאשר הלווה מסיים להחזיר למלווה את הקרן והריבית, העסקה מסולקת, כלומר מסתיימת. מדוע האשראי חשוב כל כך לכלכלה? מאוד פשוט, כאשר הלווה מקבל אשראי, הוא יכול להוציא יותר. כל הוצאה שהלווה מבצע היא למעשה הכנסה של מישהו אחר. לדוגמה, אם בזכות האשראי שלקחתם שיפצתם את הדירה, יצרתם הכנסה נוספת לשיפוצניק. הכנסה שלא הייתה מתרחשת אם לא היה לכם אשראי. השיפוצניק שהרוויח יותר, יפרגן לעצמו ולבת זוגו חופשה בצימר בצפון, וכך גם בעלי הצימר ירוויח יותר, וירכוש וילונות חדשים מהתופרת המקומית, וכך הלאה. בנוסף, האשראי שקיבלתם יוצר הכנסה למלווה, שזוכה לקבל ריבית על כספו, וכך גם המלווה כצרכן יכול להוציא יותר. באופן הזה עובד המשק כולו. יותר אשראי למשקי בית ולעסקים, מאפשר להם לבצע יותר עסקאות, כלומר לקנות יותר. הממשלה נהנית מהכנסות רבות יותר ממיסוי, המשמשות לפיתוח הכלכלה. וכך רמת החיים עולה והמשק כולו נהנה מצמיחה גבוהה יותר בפריון, או במילה אחרת, בפרודוקטיביות. בעולם ללא אשראי, הצמיחה תהיה איטית ותהיה תלויה רק בפרודוקטיביות, כלומר בכושר הייצור של כל עובד. עכשיו, כשאנחנו מכירים את השחקנים המרכזיים בכלכלה, את העסקאות שהן אבן היסוד שלה, ואת האשראי שמניע אותה קדימה, בואו נתעמק במספר כלים ותהליכים שקשורים זה לזה ומשפיעים על מצבה של הכלכלה. הריבית, מיתון וצמיחה, אינפלציה ודיפלציה. ריבית. השחקן שקובע את גובה הריבית במשק הוא הבנק המרכזי. ריבית היא למעשה מחיר הכסף. כאשר הריבית במשק שנקבעת על ידי הבנק המרכזי נמוכה, נוצרות יותר עסקאות אשראי, כי הכסף זול. וכשזה קורה, יש יותר עסקאות אשראי.
ויותר כסף במשק. כתוצאה מכך, הביקוש לסחורות, שירותים או נכסים פיננסיים עולה, וכך גם מחירם. כאשר הריבית עולה, מחיר הכסף מתייקר, ויש פחות עסקאות אשראי. כתוצאה מכך, יש פחות כסף במשק, ובעקבות זאת, הביקוש לסחורות, שירותים או נכסים פיננסיים בדרך כלל יורד, וכך גם מחירם. בנוסף, ההלוואות שלקחתם ואפשרו לכם להוציא יותר, הופכות ליקרות יותר. עד מהרה, ההחזר החודשי שלכם להלוואות גדל, ומחייב אתכם להצטמצם ולקנות פחות. תהליך זה עלול להוביל להתכווצות בפעילות הכלכלית, ואף למיתון. מיתון וצמיחה, צמצום והרחבה. השחקנים המרכזיים שמשפיעים על המיתון והצמיחה הם משקי הבית, העסקים והבנקים. כאמור, כשהריבית גבוהה, משקי בית מוציאים בדרך כלל פחות. עסקים מקפיאים גיוסים ואפילו מפטרים עובדים. ומה עם הבנקים? כשהבנקים מזהים שכושר ההחזר של משקי הבית והעסקים נצטמצם, הם לא ממהרים לספק להם אשראי חדש, והפעילות במשק ממשיכה להצטמצם. אם מגמת הצמצום נמשכת, נטל החוב על משקי הבית והעסקים גדל. בעלי נכסים נאלצים למכור אותם בכל מחיר כדי להחזיר את חובותיהם, מחירי הנכסים יורדים, הביטחונות שנתנו הלווים למלווים מאבדים מערכם, הבנקים נכנסים למצוקה, הבורסה יורדת, עסקים מתקשים להחזיק מעמד, האבטלה מתרחבת וגביית המיסים מתכווצת. איך מתמודדים עם מיתון? לרוב, כדי לחלץ משק ממיתון, הבנק המרכזי מוריד את הריבית. אם המיתון מאוד עמוק והורדת הריבית מיצתה את השפעתה, נדרשת פעולה עמוקה יותר גם מהצד של הממשלה, שבאה לידי ביטוי בהגדלת הוצאות הממשלה ליצירת מקורות תעסוקה חדשים, הכבדת נטל המס על העשירים, פריסת חובות, ואם יש צורך, אז גם הדפסת כסף על ידי הבנק המרכזי. היציאה ממיתון להרחבה ומשם לצמיחה תורגש בכל המשק. הריבית הופכת לנמוכה יותר. נטל החוב של הציבור מצטמצם. יש עלייה בהכנסות. קל יותר לקחת הלוואה ולהוציא כסף למטרות שונות. ובעסקים מורגשת תנופת גיוס וצמיחה עסקית מהירה. אינפלציה ודיפלציה. השחקן המרכזי בטיפול באינפלציה ובדיפלציה הוא הבנק המרכזי. כאשר המשק נמצא במגמת התרחבות וצמיחה והביקושים עולים, גם המחירים עולים, כי נוצרת תחושת שפע. יש יותר כסף במשק וההכנסות של העסקים ומשקי הבית גבוהות יותר. כדי לשמר את הצמיחה במשק, הבנק המרכזי שואף לטפח אינפלציה נמוכה, שלא תקשה יותר מדי על משקי הבית והעסקים, ולא תגרום להם לצמצם בהוצאות. כאשר האינפלציה עולה מעט בכל שנה, ועומדת ביעד של הבנק המרכזי, המשק פועל בסינרגיה ואין בעיות. כאשר האינפלציה עוברת את יעדי הבנק המרכזי, נוצר חשש משמעותי שהעסקים יתקשו לעמוד בקצב עליית המחירים של חומרי הגלם ועלויות כוח העבודה. קושי זה עלול להוביל לעלייה במחירי המוצרים והשירותים, וכתוצאה מזה לצמצם את הצריכה של משקי הבית. ומכאן הגלישה למיתון קרובה מתמיד. מצד שני, על הבנק המרכזי להיזהר מפני מצב של דיפלציה, תהליך של ירידת מחירים, שמתרחש לרוב לאחר שהמשק נכנס לתקופה של מיתון, כאשר הביקושים יורדים.
מצב דיפלציוני זה מקשה מאוד על העסקים, מכיוון שהוא גורם להכנסות ולרווחים שלהם להצטמצם, ומאלץ אותם לפטר עובדים. עד מהרה, רמת האבטלה במשק גדלה, ובעקבותיה, משקי הבית מצמצמים את ההוצאות. מה עושים? חוזרים להתחלה. כשהאינפלציה מרימה ראש והמחירים עולים בצורה משמעותית, הכדור חוזר לבנק המרכזי שנדרש להתערב ולהעלות את הריבית כדי להפחית את הביקושים. כאשר הביקושים פוחתים והמשק מתקרב או נכנס להאטה או אף למיתון, הבנק המרכזי נדרש להפחית את הריבית כדי להזרים אשראי ולעודד צמיחה מחדש. וכך התהליך הכלכלי חוזר על עצמו באופן מחזורי, בדרך כלל כל מספר שנים. חשוב לזכור, בכלכלה הציפיות והפסיכולוגיה של השחקנים השונים משחקות תפקיד מרכזי, ויש להם השפעה ניכרת על התהליכים הכלכליים. לדוגמה, אם המגזר העסקי ומשקי הבית יצפו להעלאת ריבית בטווח הקרוב, אשר יכולה להוביל להאטה במשק ואף למיתון, הם יתחילו להיערך מראש, ובמידת הצורך יצמצמו את ההוצאות שלהם כבר עכשיו. כך הם ישפיעו על ההאטה במשק, והבנק המרכזי ייאלץ לפעול בהתאם. לסיכום, לא משנה אם אתם אנשים פרטיים, בעלי חברות או ראשי ממשלה. הכלל הבא נכון לכולם. אל תייצרו לעצמכם חובות שגדולים מיכולת ההחזר שלכם. כי עם הזמן נטל החוב פשוט ימחץ אתכם. בנוסף, עשו הכל כדי להיות יותר פרודוקטיביים. העלו את התפוקה ואת ההכנסות שלכם באמצעות עבודה והכנסה פסיבית. כי הפרודוקטיביות ולא האשראי היא הדרך היחידה לצמיחה האישית שלכם בטווח הארוך. תודה חברים, ניפגש בפרק הבא.